מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים? בעיריות? בעניינים? אנחנו באמסטרדם שם? בוא נקפוץ, בוא נראה מה קורה שם באמסטרדם. ממשיכים, אנחנו פה באמסטרדם, קדימה, קונטיניום. הם הגיעו, הם נתפסו על הספינה הזאת והם הגיעו לפה, הנה אמסטרדם שם באופק. והנה שתי החבר'ה האלה פה, בתוך המים. אנחנו בעמדה. יש פה מבריחים שנשקים כל מיני. זה? רוג' סנטריז על הפרימטר. כן, קיו גארדס על כל הדוקס. איך באמצע אמסטרדם יש כל כך הרבה שומרים וכל כך הרבה לבטאים? אני אצא לבטאים, אני אצא לבטאים, אני אצא לבטאים, אני אצא לבטאים, אני אצא לבטאים. ג'ק, אני אצא לבטאים. הוא נכנס בפנים, הוא מחפה מבחוץ וצריך להיות בשקט, בשקט, בשקט. אני משחק עם הבחורצ'יק פה. אוקיי, בוא נראה. אני יכול לצלול משהו? יש לך אוויר בלי סוף או שאתה נחנק? Nicely done, boss. One more on the first pier. Start with him. מי? זהו. אוקיי. צריך לבוא ככה מפה. בסדר, הבנתי. Any AQ left alive could be trouble. Kill him quiet. Work our way to the barge. Let's get this done. אר אחד? מה זה אר אחד? לזרוק עליו את הסכין? לאחד מה? נשק תביא? משתי קול? קפטן, I got a gun. Go easy with him. לך בשקט איתו? מה? כאילו לא ישתמש ביותר מדי? אבל זה משתי קול, מה אתה רוצה? יש לי נשק עם משתי קול, הכל בסדר, אל תדאג. צריך לעשות הכל בשקט, אבל שאף אחד לא יראה אותך. זה אמסטרדם, אחי, זה העיר, ופה יש מלא... מה זה, מטוסים? ומה אתה רוצה שזה? מפה? מה זה? סגור? פה סגור, צריך לקפוץ. הופ. עוד פעם עובדים. השאלה אם הנשק הזה הוא נגד מים או לא, כי יש כאן נשקים שהם לא נגד מים. אם אתה נכנס איתו למים, זה יכול להיות שהוא הולך? או שלא? לא יודע. מה, מישהו רואה אותי? לא הבנתי, מישהו רואה אותי או מה? שזה נהיה ככה בצבע צהוב כזה, מישהו רואה אותי? אולי צריך לצלול למטה? תרציני? יש שם יותר מדי חיילים אבל. כל הקטע יש גופה פה, עכשיו הוא יראה את הגופה ומה עשיתי בזה? הנה זהו, כבר רואה את הגופה. תעלה כבר על זה, או עד שהוא נתפס אחי. נו בטח, הוא הרסתי את כל הזה, את כל הזה הרסת לי, נו בטח, מה זה שטויות האלה? עד שהוא קופץ על החרטה הזה לוקח לו שנה, מה זה שטויות האלה? זה באמת משהו דפוק פה. אין, הוא לא נתפס אחי, הוא לא נתפס. מה, אכלתי אותה, הוא רואה את הגופות, מה? זה מי זה? שלי? לא שלי. איזה משימה מוזרה הזאת, חבל לך על הזמן. איפה אני צריך להגיע? מה, אני צריך לירות בהם? לא צריך לירות בהם.
You've got guards behind you. Circle back, get them. Clear all the dogs. Scrub this place clean. כל הקטע, תראה, הוא לא נתפס פשוט, הוא פשוט לא נתפס על החרט הזה, סתכל. אין, הוא לא נתפס. עכשיו פתאום נתפסת, יופי, איזה חכם אתה. מה צריך להגיע לצד השני? איך אני מגיע לצד השני? הכל פה שומרים, הכל פה בלגן. להרוס את הסירה או לפגוע בסירה, מה? אף אחד לא רואה אותי, אל תדאג. איזה סירות פטרול? זהו, אין יותר סירות פטרול. כולם מתו, ימסטול. איפה הוא בכלל? זה חבר שלי. חבר שלי פה בכלל לא פה. אני לבד פה מסתובב כמו איזה חמר. מי יורה ככה פיצוצים כאלה? They're using grenades in the water. Watch your ass. הם משתמשים ברימונים, אתה רציני? מה, הם שוגעים על כל הראש? בוא ניסה, נבוא ככה מאחוריו. הנה החמור הזה. וואי, איזה משימה מעצבנת. איפה אני? אני צריך להגיע לשם לאנשהו, אוקיי. בוא נעשה את זה לאט לאט עכשיו, בוא נעשה את זה באיזי איזי, איזי איזי. יש את הטבע הזה פה. כנס מתחת למים. איפה חבר שלי הטבע הזה שהיה איתי? איפה? הוא מבלבל לי במוח, הם ראו אותך עם זה? בוא תעזור, איפה אתה מסתובב? אבל איפה אתה מסתובב? ראו אותך, שמעו אותך, זה, הוא כל מיני רק מדבר. במקום לבוא לעזור, במקום לבוא לזה, הוא רק מדבר. חכם גדול כזה? מה הקטע של הבן אדם הזה שצריך להרוג אותו? מי זה בכלל? ארס, ארס, חכה רגע. One down. Good work, Sergeant. One down, הורדתי מיליון פה חיילים כבר. גם אותם צריך להוריד. המסתלבט, למה אני צריך להוריד את כל הספינות האלה ואת כל הדברים האלה? אבל הורדתי אחד כזה. אני צריך נשקים דחוף. אני מקווה שיש לו את האקדח, יש לו כדורים. 12 כדורים, אוקיי. יאללה, עכשיו שתי הדביים האלה פה. תעמוד רגע, תעמוד, מה אתה עושה את כל הסיובים האלה? נו? את כל החיילים צריך להוריד? מפה בחמה נפגע בו, הופ. למה צריך להוריד את כל החיילים? אני יכול לקפוץ על הסירות? איך ראית אותו? איך הם ראו אותי עם כל הזה, כל המפרסים האלה, כל הדברים האלה, בואו. אי אפשר לקפוץ על הספינה, יופי. יופי, טופי, יופי, יופי. שמע, משימה לא פשוטה, אני אומר לך דוגרי. היית צריך לעשות את זה, נראה לי, עם הסכנים, לזרוק להם את כל הסכנים וכל הדברים האלה. נשקים, יש לכם פה? עוד?
עוד שתיים יש שם. עוד שתיים, אחד משתגע שם, מסתובב מפה לשם, מפה לשם, פה אני יכול לקפוץ לו. תראה הם משתגעים. צריך להגיע מהסירה הזאת, היא לאט לאט וזה. עכשיו אני לא יצא מפה, קטלני. מתחת למים שקט. הוא מבלבל במוח ולא עושה כלום. למה הוא לא עוזר לי, אני לא מבין. איפה הוא? הוא לא נתפס, אחי. הוא פשוט לא נתפס על הדבר הזה. הוא פשוט לא נתפס על הדבר הזה. אוי, שתהיה בריא. שתיים מורתי. יש לי גם את הסכין למקרה חירום. מי שבא מקבל את הסכין. שאלה מפה אני אצליח לפגוע בו? ברגל. הופ! היי, היי, איזה משוגעים, אתם באים? איפה היית כל היום הזה? איפה היית? איפה היית, יא חמור? איפה? מאיפה באת לי? איפה הלכת? תביא את זה. או, נשק טוב זה. עכשיו הוא נזכר לבוא, אחרי שהרגתי פה את כולם, פתאום נזכרת לבוא, אה, אתה רוצה לפתוח את השער, זוז, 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 אני אפתח את השער עכשיו, אה, פורס לי את השער. אחריי, כן, איפה היית? הרגת את כולם? חכם גדול. אני אקח את השאטגן, אני מכיר חירום, כבר כולם יודעים שאני פה. רימונים. נו, מה? מסתכל על זה. Mexican cartel. The hell are they doing here? Laswell, around using the cartel for transport. Give me a name, John. Lasami. Hassan's working with Narcos. Stand by. Oh. אחלה נשק זה, אני אומר. איפה אתה קופץ? איפה אתה קופץ? בואו נתראה איזה ספינה, הכל פה סמים, הכל פה בלגן, מה זה הספינה הזאת? כל הקטע שהם עשו איזה מגניב, אתה רואה פתאום צצים לך מכל מיני כיוונים. פה בטוח יש מישהו. נלך עם השאטגן. פיחו דה פוטה, פיחו דה פוטה, פיחו דה פוטה. איך הראש המתפוצץ לזה? זאת שאלה טובה. מה? עוד פעם אתה מאחורה, עוד פעם אתה מאחורה. מה קרה? מה, להיכנס לאן שהוא צריך? אה, לקחת? SMS'ים, תראה, מתכתב, מתכתב. Laswell, find cafe Gracht. Something's about to go down. When? One hour. עוד שעה אחת הם יכולים לעשות באיזה קפה משהו, עברת סמים, או עברת נשקים, או עברת משהו. הנה,
הנה אמסטרדם, הנה אמסטרדם היפה, כולם מסתובבים, כולם מטיילים, קפה, בתי קפה, אופניים, כל המדרכות המצבנות האלה עם האבנים שאתה יכול ללכת, הרגע שלך הולכת ככה. אופה, כבר התחפשת לאיזה אזרחי. Conducting a transaction. Electronically. A firm. They're paying the cartel for something. Let's figure out what. Security? Several. I'll deal with them. Well, don't take all the fun, eh? Copy. Coming your way now. Syringe. Poison? Non-lethal. It'll take them out of commission. CIA ship. Welcome to my world. Use the needle on the guards and we roll up our cartel friend. למה את לא עושה את זה? למה אני צריך לעשות הכל בשבילך? תגידי לי. Say when? באת כבר עוד לפה, באת לאמסטרדם, תעשי משהו עם עצמך. איפה את הולכת? אני צריך לענות לך. פה הסתובבתי, פה הייתי. הייתי פה במקום הזה. עשו את זה מגניב, רצח, תראה, כמו אמיתי. מה קרה? בואו נעשו את זה ממש יפה, תראה. אמסטרדם. איפה את? לא הבנתי. מה? איזה גשר? Good call. One's leaving. אה, זה? Heading my way. I'll tell him. I'll take the one at the bridge. Moving. איזה שקופים. אה, רגע, אחי, שנייה. Oh, easy, baby. One too many, huh? Guards down. Bridge is clear. Good work. Regroup on me. Eff what? The cargo is human. One VIP bound for the US. Who, John? Men nagadim, tira ze yofi. Christ. That means he's in Mexico. Means it's time to stop him. We need to roll up our cartel friend for a talk. Now. If Hassan gets a missile anywhere near the US, there'll be a death toll. What's the call? זה מה זה המקום הזה? למה זה פתוח? We haven't scouted the area. There could be more guards. There's no time to case the area, John. חנות של אופניים. נראה לי עשו פה זום יותר מדי גדול. מה? מה את מסתכלת? Let's change? מה את רוצה? אלה חשודים? מסתכלים, שרשראות. אה, הוא פה אוכל, בוא, אני מתקרב אליו, אוקיי. מה נשמע? Take it. The bloody hell is this? Decoy grenade. It will work. Get back to Laswell. Let's kick this off. איזה שקופים הם שיוברים. Down the alley. When panic starts to spread, that's when the cartel moves him. That's where I come in. On you, guys. אלה חשודים. מי זה זה מסתכל עליי ככה בחשדנות כזאת? וואו, וואו, וואו. בטעות הוצאתי את הנשק. מה קרה? מה, אתם משוגעים? ישר לראות? Decoy grenade. It'll work. זה, הנה, אתה רואה, הוא מסתעדתי שהוא משהו. Sergeant, break contact. Down the alley. When panic starts to spread, that's when the cartel moves him. That's where I come in. On you, guys. מה, לזרוק את הרימון שם? אני לא מבין. אה, לשים פה את הרימון בתוך הקופסה הזאת. Going out in the field. Guys, the guards are incoming. Take one, I'll get the other. Don't! Roger. Guards are down. Heading your way, Cap. איזה שקופים משוברים, אחי. איזה שקופים, לא הבנתי כלום. Meet you at the bridge. I'm moving in. Shut your mouth. Follow me. Guys, what you want? Packet secure. Heading your way. Copy. Hotel behind us. Cover soldier. What's your warm? Whoa. Copy. I'm in
inbound. Be advised, police are on the way. 3 minutes out. Clear. 3 דקות, 3 דקות. קח אותו, קח אותו, קח אותו. מה? Jabin. Let's get him up. איזה פעולות הם עושים פה, חשאיות, החושינים. Watch out. Turn the move. Copy, on my way. איזה פעולות חשאיות, מה זה זה? פשוט, תראה. חטפו אותו, זהו. Nice work. You too. We need to find where they're moving Hassan and intercept him. Yeah, but wake him up. Have a little chat. יאללה, סי, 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 עכשיו תבוא המשטרה. I can be very persuasive. Colonel Vargas. Station Chief Laswa. I thought we were on a first name basis. This must be serious. Vargas. I need your help, Alejandro. Me, ma'am. The Los Alamos cartel is smuggling an Iranian terrorist over the border. Laswa, terrorists don't cross the southern border. We know that, and they know that, and that is exactly why they're gonna do it. I need you to stop it. Who's my target? Major Hassan Zayani. Copy. When? Tonight. Captain to a surveillance drone. Eyes on. US-Mexico border. You got movement down there, Alejandro. Migrants are in the water. Border patrol's responding. Narcos use the migrants as a distraction. They could be moving Hassan as we speak. Copy. Where's FBI on this? FBI's an hour out. Right now, you're all we got. Stand by. Rodolfo, los migrantes son una distracción. El sujeto está en movimiento. Parece que cruzaron el río en una lancha. Vamos a buscarlos. Órale. Arrate, watcher. Alejandro, do not Alejandro. Let Hassan cross the border. Solid copy, out. Se cruzan la frontera, güey. No tenemos jurisdicción. Pues encargaremos de que no pase. הנה, מישהו שם הסירה, בבקשה. קורנל, ahí, hacia el norte. Esa es su lancha. Párate aquí. Escucha. El cartel está moviendo rápido. זהו, באפתח, האפתח, לחכה, תעצור. זהו, עד לפה. זה כבר המשימה אחרת. משהו בארצות הברית שם, במקסיקו. נראה את זה בהמשך. נתראה, ויאללה, ביי.